שירזי, אל ג'ורג'וסקי, שלושה. מול שלושה, מה יכולה עכשיו לעשות ההתקפה של בני יהודה? ג'ורג'וסקי, כדור מבוים, וחוג'יראת מסמן על נבדל. נבדל רביעי של התקפת בני יהודה בעשר הדקות הראשונות, מה שאולי מעיד על המגמה כאן במשחק, בני יהודה טובה יותר, אבל האם באמת היה כאן נבדל? הכדור של ג'ורג'וסקי שעכשיו ישחרר את הכדור מהרגל, אנחנו מנסים לראות אם היה נבדל, שלא היה. חזי שירזי יכול היה להמשיך ולרוץ עד הסוף. בנמי חוטף, מוטי קקון יכול לשלוח עכשיו את זנדברג מול ההגנה של יהודה. זנדברג ברגל שמאל, בועט חזק! החוצה, מזל גדול ליניב האבא. זנדברג מכין לעצמו את הכדור ובועט חזק קרוב אל השער של בני יהודה. עכשיו אפרבנל מריץ את קקון מהיר מאוד, יכול לעבור את צ'סטיץ', מעדיף להכניס את המסירה פנימה לזנדברג כמו שהוא עשה לפני דקה אחת, ויש כאן כדור עונשין, עבירה של יניב האבא. יציאה מאוד לא מתוזמנת של השוער של בני יהודה, ולברק אין ברירה אלא לסמן על הנקודה הלבנה. זה היה כל כך שקוף, המסירה הזו של מוטי קקון, ולא יעזרו כל התחינות של שחקני בני יהודה. יש כאן פנדל לזכות הפועל פתח תקווה. ואת הבעיטה לוקח הקפטן אלי אפרבנל. אפרבנל מול ואבא, 1-0. זה שבני יהודה עד עכשיו הייתה טובה יותר מהפועל פתח תקווה, לא אומר שהאורחים לא מסוגלים להבקיע. הם אימו בצורה ממשית לפני כמה דקות על השער של ואבא, ועכשיו הם גם מצליחים להבקיע. אלי אפרבנל שכבש מול בני יהודה שלושה שערים בעונה שעברה, עושה את הספתח מולה העונה עם השער הראשון בשכונת התקווה. על זה ברק ממש לא יוכל לעבור בשקט. כרטיס צהוב לקחילה אחרי שהוא הוריד אל הדשא את חזי שירזי. את ג'ורג'וסקי יש עכשיו אפשרות להשיג שוויון מהיר. הנה ג'ורג'וסקי עובר את החומה, ורפי כהן לא נותן לכדור לברוח מהגוף שלו. דבו רופניק רואה את יבורניק, הצליח להגיע לכדור, שטרית ושירזי כרגיל נכנסים אל הרחבה. יבורניק עכשיו משאיר באמצע אל ג'ורג'וסקי, אבל מסירה לא טובה. דמירוביץ' לוקח את הכדור. בן עמי מחליף מסירות עם אפרבנל, יש שם נבדל. קקון משאיר את הכדור לאפרבנל שעכשיו יכול להתקדם לתוך הרחבה של ואבא שיוצא מהשער. אפרבנל, זה 2-0, אין שער. זנדברג בנבדל, עדיין 1-0. אפרבנל מעביר את הכדור לצד השני, זנדברג פחות או יותר באותו קו, אבל ברק רואה נבדל ופוסל את השער. לבני יהודה יש עוד 7 דקות כדי לחפש את השוויון. שוב יבורניק מנער מעליו את השחקן שלו, מעביר את הכדור לצד השני, שטרית לא מגיע, אפילו לא מנסה לקפוץ אל הכדור הזה. ליברמן אגרסיבי מאוד, זה טוב מבחינת בני יהודה. ג'ורג'וסקי מעביר אחורה אל קרלי, עוד ניסיון של יבורניק, שטרית בלי שמירה, רק אכילה נמצא באזור שלו אבל לא קרוב מדי. יבורניק אל שטרית וחצי מספרת! אוווה, אוווה! עם קצת יותר מזל, יכול להיות ששטרית היה מבקיע עכשיו את אחד מהשערים היפים בקריירה שלו. יבורניק עם מסירה, מהצד הימני, פוגש את שטרית, לא מרוצה, ושטרית שם את הרגל חזק מאוד ומחטיא במעט את השער של רפי כהן. יופי של בעיטה עופר שטרית. בפתיחת המחצית בשכונת התקווה, חילוף מספר 15 אבי יחיאל, הוא מחליף את גולן דרי. זה ניסיון מאוד מעניין אל המשקוף. מאיו קאלי במחצית שנייה משחק בצורה הרבה יותר התקפית, ומראה עכשיו מה הוא יודע. בני יהודה עכשיו עם ג'ורג'וסקי, נגר, מסירה לא טובה, דמירוביץ' שם, מול 3 שחקנים מצליח להעביר את הכדור בין הרגליים של ג'ורג'וסקי. אפרבנל, עובר צ'סטיץ', זה יכול להיות מסוכן מבחינת בני יהודה, פתח תקווה עכשיו עם אפרבנל! זה היה בן עמי, שיכול היה לכבוש את השער הראשון שלו במדעי הפועל פתח תקווה. דמירוביץ' רואה את בן עמי חופשי לגמרי במרכז הרחבה של בני יהודה. הכדור חומק החוצה. רובניק
יבואו ניק. אביחייל. אל קרלי. צריך למצוא את יבורניק, יבורניק עכשיו יכול לבעוט, מחכה יותר מדי, אבל עדיין שולח את הפצצה הזו, וזה אחת אחת! ירני יבורניק יודע לאן לרוץ, אל האוהדים הכתומים שחיכו לשער הזה כל כך הרבה זמן. איזה יופי של ביתה, ויש שוויון מוצדק במשחק. ירני יבורניק לא יתאמן השבוע בגלל מחלה, ואם אחרי מחלה הוא שולח ביתה כזו, מפחיד לחשוב מה הוא מסוגל להוציא מהרגל כשהוא בריא. יבורניק מכין לעצמו את הכדור, ורפי כהן בחיים אין סיכוי להגיע אל הפצצה הזו. איפה ההגנה של פתח תקווה שלא סוגרת בזמן את יבורניק? פתח תקווה הולכת קדימה עם פרקוביץ', עידן טל, זהו ניב טל כמובן. הטל השני שייך למכבי פתח תקווה. כדור קרן לזכות הפועל פתח תקווה ששולחת את ברייקוביץ' לרחבה של יניב האבא. רוטניק ינסה לשמור עליו. כדור הזה מחופה לעברו של ניב טל, השמטה של באבא, וקרן נוספת להפועל פתח תקווה. ניב טל מסוכן מאוד בהתקפה. מגיע ראשון אל הכדור. באבא עודף. בן עמי. אביחייל, קרלי משאיר את הכדור לרוטניק שעכשיו יוצא קדימה מול ברייקוביץ' של האמצע. שירזי, שיטרית עכשיו בצד השמאלי, גם אביחייל בצד ימין, שירזי רואה אותו, אביחייל, יש לו רגל ימין, זה מה שהוא עושה! איזה כדור נהדר שמכין חזי שירזי לירון אביחייל, עם שפע של זמן, רק להכניס את הרגל ולבעוט מדויק, אביחייל לא עושה את זה. ניסה קשה של דבו רוטניק, עבירה הייתה שם וברק נותן לשחק. עכשיו קרא לי עם כדור חזק מדי, וכאן יש עבירה וישלב גם כרטיס בצבע האדום לאבי יחיאל. הפועל פתח תקווה נותרת בעשרה שחקנים. אבי יחיאל שעלה כמחליף בפתיחת המחצית השנייה רואה כרטיס אדום. בבני יהודה תנסה עכשיו לנצל את היתרון המספרי שלה. כרגיל, מי שלוקח את הבעיטות החופשיות בבני יהודה זהו ילקו ג'ורג'וסקי. בישול אחד יש לג'ורג'וסקי העונה, עכשיו הוא רוצה גם שער, מה שאולי יהפוך לשער הניצחון של בבני יהודה. ג'ורג'וסקי בועט החוצה. רפי כהן יכול לנשום לרווחה, ג'ורג'וסקי היה כל כך מסוכן עם הבעיטה הזו. עכשיו ג'ורג'וסקי, דיה עופר שטרית, ניסיון שלא נבלם, נגר, זהו ג'ורג'וסקי, נגר משחק עם שטרית, מעביר את הכדור אל הרגל השנייה, הוא עכשיו עושה את הסיבוב מול פייקוביץ'. שטרית כל כך רוצה להבקיע משחק רביעי ברציפות, וזה לא הולך לו.